שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מלפפונים חמוצים, טעימים וקרנצ'ים. המצרכים הם 2 כפות תבלין מיוחד לחמוצים. לא מצאתם? שימו 20 זרעי פלפל אנגלי או 20 זרעי כוסברה, 3 עלי דפנה, 5 עלי מרווה, 8 שיני שום, כף מלח גס, 3/4 כוס חומץ, 6-7 מלפפונים קטנים ודקים, צרור שמיר ומים מינרלים קרים. אופן ההכנה: אני חותכת ל4 כל מלפפון. אני מועכת את שיני השום. אני שמה בצנצנת מכל המצרכים חצי מהכמות. חומץ, שום, תבלין לחמוצים, מלח, עלי דפנה ועלי מרווה, ואת המלפפונים. אפשר להכין בצנצנת יותר גדולה. אני הכנתי ב2 צנצנות. אני מוסיפה את השמיר ודוחפת פנימה בין המלפפונים. אני מוסיפה את כל שארית המצרכים, את השמיר, עלי דפנה ועלי מרווה, המלח, את שיני השום, תבלין לחמוצים, ואת החומץ. אני ממלאה את הצנצנת כמעט עד הסוף במים קרים מינרליים. אני עוטפת את הצנצנת בניילון נצמד וסוגרת עם המכסה. אני שמה את הצנצנת במקום חמים 3 ימים, וכל יום אני מנערת את הצנצנת. אחרי יום אני מנערת את הצנצנת ומחזירה אותה למקומה. אחרי יומיים אני מנערת את הצנצנת ומחזירה אותה למקומה. וביום השלישי המלפפונים מוכנים, טעימים וקרנצ'ים. לשמור במקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה,
לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.